מועצות התלמידים העירוניות בתל אביב הצטרפו למחאה האזרחית כנגד צעדי הממשלה החדשה. צעדים שהשפיעו כמובן על חייהם של הצעירים והצעירות האלה. השמועות על אדישותו של הנוער היו גורפות מדי, אלפים השתתפו בצעדה. בין שלל השלטים והדגלים שהיו בהפגנה, היה גם זה שמעורר סערה תמידית. דגל פלסטין. דגל אחד יותר מדי. אוקיי, מצוין, שינוי תוכנית. ממילא לא מעבירים אותנו, כולם עושים כמה שיותר דגלים שיש. מהתחלה אמרו שאנחנו לא יכולים להיכנס לעצרת עם דגלי פלסטין. התייעצנו על זה קצת, החלטנו שאנחנו מורידים את הדגלים ונכנסים לעצרת עם כולם, כי אנחנו חלק מההפגנה, ואז הם החליטו שאסור לנו להיכנס בכלל. הם טענו שזה כי הם לא יכולים להגן עלינו. אנחנו ראינו בתוך העצרת, ממש על גבעה פה עם העץ, הפגנת נגד של ליכודניקים, שלשוטרים לא הייתה בעיה להקיף אותם ולהגן עליהם כמה שהיה צריך, אז אנחנו חושבים שזה פשוט לא היה חשוב להם במיוחד לתת לנו להיות חלק מההפגנה. חשוב לציין שכאשר ניסינו להיכנס להבימה, היה לנו רק דגל אחד. החזקנו דגל אחד בצורה סמלית להגיד, אנחנו כאן מביעים סולידריות, אבל אנחנו מבינים שזה נושא רגיש. אנחנו כאן כדי להראות מה זה באמת אומר דמוקרטיה. כמה ימים לפני האירוע, דרש משרד החינוך מעיריית תל אביב לבטל את ההפגנה בטענה שהתכנסויות פוליטיות ועידוד הפגנות בשעות הלימודים מנוגדים להוראות חוזר מנכ״ל. בתשובה ענתה העירייה שמדובר בשיעור אזרחות המאפשר לתלמידים ולתלמידות להיות מעורבים בנעשה במדינה. עמדת משרד החינוך מעוררת תהייה ביחס לדמות הבוגר והבוגרת שהמשרד מנסה לעצב. מערכת החינוך זה המקום בו כל מי שגדל במדינת ישראל נמצא 12 שנים. זו מערכת שמתיימרת להיות לא קשורה לפוליטיקה, שאפשר להביע ביקורת על עצם האמירה הזאת, אבל הביקורת היותר גדולה שלי זה שהיא לחלוטין פוליטית. היא לגמרי דבר שמסליל אנשים לנרטיב מאוד אחד, והמערכת עושה את זה בהתיימרות להגיש נרטיב אובייקטיבי. זו בעיה כי אנחנו שמים תלמידים במרחב שהוא כביכול סטרילי, אבל הוא מלא פוליטיקה, והוא לא מסביר להם שהוא מלא פוליטיקה. אז הוא מביא אותם למציאות כביכול בהנחה שהם למדו הכל, בעצם בלי הכלים להתנהל באמת במרחב שהם חיים, בלי יכולת אמיתית לחשיבה ביקורתית. בתור תלמידים רצינו להביע את מה שלדעתנו הוא עמדה הכרחית בשיח שמדבר על דמוקרטיה, וזה התנגדות לעליונות יהודית ולכיבוש. בפתיחת השנה הצגתי את שיעורי אזרחות שיעורים באיך להבין את העולם שאני חיה בו ולמצוא את הכוח שלי לשנות אותו, לעצב אותו ולשפר אותו. מאוד חשוב לי לא להתאפס לנרטיב של הפוליטיקה והדברים שאנחנו לומדים עליהם נמצאים שם, אתם נמצאים פה, אתם יכולים מדי פעם להצביע בבחירות. זה להיכנס למרחבים האלה ולייצר בהם סדק, ולייצר בהם ילדים שכן חושבים, שכן יודעים להגיע לכיתה וללמוד על דמוקרטיה ולצאת לרחוב ולראות איפה היא מופרת. הניסיון של משרד החינוך ללכת בלי ולהרגיש עם דמוקרטיה הוא כמובן על חשבון התלמידים והתלמידות של המערכת, שרק מיעוט קטן מתוכה יכול ומעז לקיים שיח ביקורתי שמתבונן בזהות האישית והחברתית של כולנו. אבל אתן לא פלסטיניות. איך הסיפור שלהם קשור אליכן? אתן תלמידים, תלמידות, יהודיות, גרות בתל אביב. מה קשור הסיפור הזה אליכם? זה נשמע כמו סיסמה, ואני מבין שלא אמורים להשתמש בסיסמאות בשיחה אמיתית. אבל אין כזה דבר דמוקרטיה עם כיבוש. אי אפשר לטעון, וואו, לוקחים לנו עכשיו את הדמוקרטיה, כאשר 8 מיליון אנשים מהירדן לים לא יכולים להצביע. אי אפשר לטעון, וואו, עכשיו החוק הזה יגרום לזה שלא יהיה כאן דמוקרטיה, בלי להסתכל על שלילת הדמוקרטיה הבלתי נגמרת שקורית כדי לגרום לקונספט של מדינה יהודית להיות אפשרית. להפגין בעד הזכויות הדמוקרטיות שלנו, אבל להפנות עורף כאשר נשללות זכויות דמוקרטיות ממישהו אחר ממש על ידי אותה המדינה באותו המקום, זה פשוט דיסוננס שאני לא מסוגלת להחזיק אותו. הרבה מהתהליך שלי של להפוך להיות יותר מודעת לנושא הזה קרה בד בבד עם
ההתפתחות של הזהות שלי כמזרחית, כיהודיה ערבייה, ללמוד על המורשת הערבית של המשפחה שלי, ללמוד על היחס לאנשים כמוני, על ידי הציונות, על ידי הממסד הישראלי. כשאתה מסתכל על אנשים שנראים כמוך מפונים מהבתים שלהם בלילה אחד בגבעת עמל, אז אתה לא יכול להסתכל על זה ולתפוס את האי צדק, ואז לשמוע על הפלסטינים שגורשו מהכפר שהיה שם 70 שנה קודם, ולא להרגיש אליהם את אותה אמפתיה. פלסטין עולה בהמון שיעורים. כאילו, אני לא יכולה ללמד שום דבר שקשור למרחב הזה בלי לדבר על פלסטין. אנחנו לומדים על מאפייני המדינה המודרנית, על ריבונות ועל עצמאות, ואנחנו עושים תרגיל על מדינות וקבוצות אוכלוסייה שעדיין נאבקות לריבונות ועצמאות היום. אז כמובן שפלסטין עולה בשיחה. האווירה שבחוץ נכנסת לתוך בית ספר, וכל ניסיון לגרום לחשיבה ביקורתית, לאיזושהי אלטרנטיבה, הוא ניסיון שנתקל בהרבה קשיים. אם ניקח לדוגמה לימודי היסטוריה, למצוא את הזמן לזדוק את התוכנית לימודים הזאת שיש לה אג'נדה פוליטית מאוד מאוד ברורה של עיצוב תודעה בכיוון של הציונות היא הדבר הכי מוסרי ואנחנו הקורבנות האולטימטיביים, אז למצוא דרך באמצע זה כשכל המערכת לא רוצה שתעשי את זה, זה קשוח. כן, תמיד, 100% מהזמן. אני לא יכול להתמודד עם זה שכל כך הרבה מהאנשים מסביבי פשוט בסדר, עם מה שקורה מסביב כולנו. הם פשוט מוכנים לא לראות אנשים אחרים כבני אדם. יש ילדים שחושבים באופן עצמאי. זה נותן תקווה, ועם זאת, מאבק ארוך מחכה להם. לא מתביישים במי שהם, במה שהם מאמינים. משמיעים את הקול, קול שחוטף ומגונה, והם לא שותקים, זה היה מרשים מאוד. הם כאילו נוטעים בי תקווה, הייתי רוצה למצוא דרך לטעת בהם תקווה, אבל אני כמבוגרת כבר קצת מיואשת, מן הסתם. שנים של פעילות, וגם כהורות אני מפחדת על הילד שלי, כאילו יש לי איזה... אני בעיקר כרגע מלאה בפחד, והם לא מפחדים.